בוקר טוב. יופי, אנחנו התחלנו אתמול את המים הרי להרבוסור צדיק ד' והרב שאל כמה שאלות בעניין הזה של בדיקת חום, ביותר על הגמרא ועל כל הסדר, הסדר שם איך שלומדים מה ממה, שזה מסע מרתק והקלקל ופטלטל בנקישים מפסוקים וכל מיני לימודים, והרב שואל על דוגמיות, למה ככה צריך להיות? בכלל, הרב זלמנוב, מה זאת אומרת? למה בודקים לעיר הנר? כי ככה זה טוב. מה? כי ככה זה טוב. מה התחיל? רגע, זה שנותנים עשרה פסוקים שם מאחד ומתגלגלים אחד לשני, אז עושה זה די רייסה? לא. כן? זה לא עושה את זה דור רייטה. כן? אם זה היה במדעי גזירה שווה, אני יודע מה, אני יודע, הושמרתם, אני יודע, בזניח, אבל זה לא איזה גזירה שווה. אז כלומר, זה לא דור רייטה. נו, אם זה לא דור רייטה, אז מה קרה? העיקר לא סברה? זה כאילו מוצאים, העיקר שזה לא יהיה סברה, אתה לומד את זה בהישענות על הוונטילטור, על הארון מצד שני, עם השיניים מחזיק את המנורה, והעיקר שזה לא יהיה, מה זה? זה הסברה הכי טובה. ובסופו של דבר, בסדרה, אז כן בודקים, אם אפשר לבדוק אם לאור היום, כן, ומול החלון, אפשר לבדוק לאור היום, כלומר הסברה עוד נשארת, גוף הסברה נשאר. כן, טוב, בסדר. הוא שואל שאלות, ואז הוא מסביר מה זה בדק. מה זה בדק? הוא מביא מאיר איר, ספר קבולה, במעורי אור. הוא אומר שזה לנקות את הכלי מהקליפות, שהקליפות יונקים, לא לתת לקליפות לנק מהכלים. ואז מתחיל הרבה, כן, הוא במקווה, יריד. מתחיל הרב להסביר פה על טבעי בני אדם. כן, הוא מתחיל להסביר פה הרב מסביר פה שהקליפס אוהבות בלגן. כן? קליפס אוהבות בלגן. והוא מתחיל, יש כאלה, הוא מחלק בטבעי בני אדם, יש כאלה, למה הם עושים את זה? מצד הסינה, מצד הקינה, מצד אביות, גסות, כן, איך הם מבזים בעלי שכל ואנשים זהו, כן, ויש שבא מצד הקינה והסינה, וכן, וכן הוא ברוחניות, די צררה, הוא מזיק לאדם בכמה אופני זקות, בכדי לשבור את הדברים הטובים שיש באדם, ולקלקל את הכלי שלו. העיקר שלא, אני לא אהפוך להיות כלי לאור אלוקי. הנה, עכשיו אנחנו מתחילים, אנחנו שורה, ככה, בקצת מעל חצי העמוד, שורה מתחילת בשלו. הנה, האדם באשר הוא אדם, הנה מצד טבע האנושיות שלו, אם היות דבעיר פר האדם יוולד, להיות נמשך אחרי הגשמיות הגופני. מכל מקום, הנה בטבע מהותו העצמי, לולא היצר הרע מסיתו, הנה יש לו תשוקה אל הרוחניות. כמו הנהגה במידות טובות, וידיעות המושכלות, אפס רוצי צו אידלר צו הכר ויגש מזדי כזכם. כן, איפשהו יש לו, יש לו איזה משיכה לדברים עדינים וגבוהים ממאשר דברים גשמיים. זאת אומרת ככה, באמת נכון, אנחנו יודעים ככה. יש לנו את הלשון הזאת בפסוק, איפה זה כתוב? כן, 11 באיוב, יפה. באיוב יש את הלשון, עיר פרא אדם יוולד. זאת אומרת, בן אדם הוא נראית כזה מין חור בר כזה, הוא פראי, בועט, נכון, זה מצד, זה, אני מנסה ליצור פה חילוק, אומר,
אם ככה, בכל זאת ככה. יש לו מצד החוסר מחונכות שלו, מצד החוסר מחונכות שלו, ומצד דר הרגלים שלו, אז הוא קופץ ומשתולל. רגע, אני חושב שאני צריך, אמרו לי, מישהו אמר לי שאני אעשה, על מה אמרה, על מה, קוטי, על מה אמרת לי שאני אלחץ בשביל שבהקלטה יהיה את ה... את הפנים שלי. רק אותי. לא, תוריד למטה את המצלמה, נו. לא. היא לא עליי. איפה אני? אני לא רואה אותי, באמת. תוריד. או, סליחה, באמת נכון. לא, אבל הוא אמר לי שללחוץ על המצלמה, או משהו ללחוץ, אולי ינון אמר לי, על הפנים שלך, על הפנים שלך. על הפנים שלי לחצתי, זה לא, הם לא גדלים הפנים שלי. זה בסדר, אם אף אחד לא, אם אנשים לא מדברים, אז לא רואים. אם זה לא מפריע לאף אחד, סימן שזה לא מפריע. יפה, יפה. טוב, אנחנו, אז כן, יש פה מצד אחד אייפה יבלט, ובכל זאת יש לו משיכה. אני מנסה לתת את החילוק, אולי הוא ייתן, אני לא יודע. אבל אני מנסה לתת את החילוק. יש מצד, נגיד, יש בן אדם עם לב טוב. כן, לב טוב, אבל כל פעם שהוא נכנס לחדר, נותן ביתה באיזה כיסא ומעיף אותו. כן, אז זה לא מצד רוע, הוא פשוט לא מחונך, עין פרה. כן, הוא לא מחונך, והנהגות שלו הן הנהגות פרועות. אז זה מה שאומר, בצד אחד, באמת, עיר פייר ייוולד. אדם, הוא משתולל, הוא לא מסודר, ויכול לצאת מזה הרבה עזקות. אבל אם כזה בבסיסו, בן אדם, הוא רוצה דברים טובים. ככה, איזה אמונה באדם, זה ממש כל כך יפה לראות את זה. כן, וזה הרי ברייץ שהכיר את העולם, כן? הוא ידע מזה אנשים, הוא ראה אנשים בבושתם גם כן. שאומר את זה לעצמו. כן, והוא גם סיפר על זה, כן, במאמרים שלו הוא מספר על זה. כל פנים, אבל איפה רואים את זה הרבה פעמים, אצל ילדים רואים את הנקודה הזאת, ילדים הם נמשכים לאמונה. זה לא, אפילו לא רק ילדים דתיים. מסתכלנים. כן, או יופי, בסדר. אז הוא אומר ככה, דאימיות, כן, שהוא עיר פרה יבלט, והוא נמשך אחרי גשמיות הגופני, מכל מקום, בטבע מהותו, העצמי, לולא היצר הרע מסיתו, הנה יש לו תשוקה על הרוחניות. כמו הנהגה במידות טובות וידיעות מושכלות, אפסות רצי, צוידרון, צוהכר ויגש מסדיק הזכנו. וזהו הטעם אשר רוב התינוקות שואלים על כל דבר מה זה יפה. איזה זהו, אימא לך היינו, לפעמים הורים, לפעמים הורים, נפשם נקיעה מהנדנות של ילדים, מה זה, למה זה? את האימא כמו מה שאתה אמר, יש לך את הכל. בלי שמות היום. אז כן, מה זה, למה זה, מה זה, למה זה, והורים, ולפעמים אתה יודע, אתה חושב, מה, הילד הזה? ברוך השם, יש לו סקרנות טבעית, הוא לא שואל, הוא באמת שואל מה זה, הוא באמת שואל מה המהות של הדבר הזה, למה זה, למה זה, למה זה ועל מה זה. אבל, והורים מדכאים את זה, ורוצים להביא אותם למקום שיהיו ריהוט נחמד בחדר, כן? שלא יפריעו. אז, כי בכל דבר אשר הוא רואה ושומע, הוא חפץ לידע טעם, ולידע מאין בד, ולאיזה צורך הוא, כן, מה, וואו, זה הסתכלו כל כך אמיתית ונכונה, תחשבו רגע, אני רואה פה מה, אני רואה פה איזה מרכיס, רגע, למה זה, למה זה נמצא? הוא צריך להתאים את העולם שלו, הוא צריך לבנות עולם שלו, אין דברים מיותרים בעצם, זה, והוא מפני טבע האנושיות שהטביע הקדוש ברוך הוא במין המדבר, להיות נמשך למה שלמעלה הוא עולה יותר. כן, הקדוש ברוך הוא, זה, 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 זה משהו, כמו שיהיה, ככה אומרים, שהבהמה לא מסתכלת פעם למעלה, אין, האדם הוא בנוי שהוא יכול להרים את הראש, להסתכל למעלה, אבל זה במהותו הטבעית,
שהבמה עסוקה בשרידה, אין לה זמן לפילוסופיות, למה צריך את הדבר הזה. בעצם, למה צריך את הדבר הזה, זה ראשיתה של פילוסופיה, זה ראשיתה של חקירה אלוקית. לבוא ולראות, לראות את התאום של הדברים, גם אם זה לא כאן ועכשיו ובתוך הצלחת שלי. ככה התחיל את הקריירה שלו, ככה אנחנו התחלנו, משם הגענו. זאת אומרת שבעצם הרגשות האלה זה רגשות ילדותיים. כמו שאנו רואים בחוש, שיש בעלי שכל ובעלי מידות טובות מתולדתם, שבעלי חושים טובים ובעלי כישרונות נעלים, שהם כלים שלמים, חזקים וטובים, ראויים לקבל אור שכל מופלא, והדרכה טובה בהנהגה ישרה ברצון פנימי מצד עצמם, שהוא מפני טבע ונשיות להיות נמשך אל הרוחניות. אבל היצירו ראוכל, הנה, זה אבל, כן? אבל היצירו ראוכל בהם לכלכלם ולשברם. כן, אתם נמשיך, אתה אומר, יש אנשים ש... יש אנשים, הוא לא אומר, יש אנשים. הוא רוצה להגיד, יש אנשים שבעצם מצד העניין הם כלים להיות אנשים מושלמים. פרר מנדל אמר לי פעם על מישהו, לא משנה מי, אמר, וולטר גאה, אתה משפיע, וולטר גאה נעצץ, כן. אם היה לו משפיע, הוא היה... לא, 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 לא. לא, אם היה מישהו שהיה ראוי להיות משפיע שלו, הוא דיבר עליו בלשון זה, הוא היה מושפע של רב מנדל. אני חשבתי, וואו, איזה ענב הצדיק, כן. אבל לא, הוא אמר את זה בלי פוזות, בלי כן, מי אני ומה אני, מה אני ומי אני. אבל מה זה כלי מוכן, ראש טוב, מידות הוא אוהב לעזור, כל דבר, מה, בן אדם הזה היה צריך לגדול סוג של מושלם, כן, סוג של מושלם, זה כמו, יש, אתה יודע, וואו, הוא היה צריך להיות מיליונר, ובסוף הוא, ובסוף הוא, יש לו עושר נפשי, כן, מפני טבע אנושי למשך, אבל יצרו רוחז בין הכלכלם לשברם, וכן, הוא בגדולים, העוסקים בעבודת המוח, עבודת הלב, יש אחד, שהוא באמת הוא הגיע, הוא עושה, הוא עוסק בעבודת המוח, הוא לומד חסידות ומתעמק, משבד את עצמו לדבר, בעבודת הלב הוא מתפלל, הנה הנפש הבאמית מתחכם בכמה מיני התחכמות שונים לכלכלם. והוא מבלבל אותם, היצרור מבלבל אותם, זה יכול להיות כל מיני דברים. זה יכול להיות בסוג של איזה, שבקינה, זה יכול להיות בקינה, פתאום הוא נכנס, ואני יודע, למה הוא מקבל מקום יותר מרכזי בשולחן המזרח? כן, זה קינה או גאווה, לאיזה מחלקה תשייך את זה? זה שילוב. שפעם, פעם, פעם, הגעתי לכפר, אז ישבתי, למדתי, ודאי שכן, שם זה הידהוד שלהם, זה מגבירים, זה כוחות המגבירים. הגעתי לזהו, הלכתי בכפר הלזל, אחרי חתונה שלי, ישבתי ליד רמנו, למדתי מיימר, מיימר של רבריאציה, שמדבר שם על מור שחירה, מור הלווינו, אז ישב שם מישהו, לא משנה מי, בליד, שאלת, ומה הוא? אני לא יודע, זה משהו ירוקה או אדומה, אני לא... זה קשה לי לזהות את העניין הזה, כן, ככה, אבל בקיצור, יש אדם, גיא ואיזה משהו, נכנס לו איזה ג'ין, נכנס איזה שד כזה, והורס לו את הכל. אדם מופרע, מה זה מופרע? זה לא רע, הוא בסדר, יש לו הפרעות. כן, כן. הפריעו לו, הפריעו לו. כן, הפריעו לו, כן. כן. מה שקוראים היום, אנרכיסט, לא? ויש,
שרע לו. לא ילד רע, ילד שרע לו. הייתי פעם באיזה זהו, עשו פעם איזה כינוס של מחנכים או מה, אז היה שם מישהו והסביר, אין ילד רע, ילד שרע לו. כן, כשזה רק התחיל, הוורט הזה התחיל, אז חיים אשכנז ישב שם, הוא התפרץ. זאת אומרת, שבעצם אין מורה רע, יש מורה שרע לו. ומכאן נגזור שאין ראש ממשלה רע, יש ראש ממשלה שרע לו. זה היה בזמן ההתנתקות או משהו, אני יודע. אין ראש ממשלה רע, יש ראש ממשלה שרע. אבל יש מופרע, מופרע זה יפריע לו. זה איש סדר, יצרור את... סכינה, תורסתו משהו... כן. רטיפה, הוא מרגיש שרודפים אותו, הוא מתחיל להגיב. נגיד, מישהו מרגיש שרודפים אותו. זה מתחיל ככה. אחרי זה מתחיל ללכת אחורה עם הגב ככה בכלל. אחרי זה מתחיל ללכת עם הראות צד. אתה רואה, הכל מדפיקה קטנה, הוא קיבל מהות משוגעת. אם כן. והוא עניין החמץ הנאחז בהבדק, שהוא הקלקול של הכלי. כלומר, אנחנו עכשיו אוחזים על נתיתהור על העברית של פה. בדק זה חריץ? בדק זה הנקודה המקולקלת, נקודת החולשה ששם יכול להיות חריץ. איפה נתפס לכלוך? בחריצים. אנחנו יודעים עכשיו שאתה משפשף את הכיסאות של כתר, את הפלסטיק, כי הם נהיו לבנים. איפה הם נשארים שחורים? בחריצים. זה תופס את הלכלוך. כן, כן, אז אומר, אז אל תתהו על העברית פה, זה מה שהוא הביא ממקודם, כן, זה בתחילה, אתמול הרי בראייה צבי, כן, שבדק זה נקודת החולשה, כן, ואנחנו ניסינו להמליץ את זה, לשייך את זה לעברית, כשאמרנו, לא, כי היום בדק זה התיקון כבר, אבל זה מגיע לחזק את בדק הבית, כן? לחזק את בדק הבית, כלומר, בדק זה המקום שצריך לבדוק אותו. בדק זה המקום שצריך לבדוק אותו. כן, אז הוא אומר, והוא עניין חמץ הנאחז בהבדק, שהוא הקלקול של הכלי. דחמץ הוא היצר הרע, הוא היצר הרע בנפש הבאמית. וכמו שכתוב, מקף מאבל וחומץ. כן? ככה כתוב בתהילים כמדומני, נכון? מאבל שעושה עוול, מאבל זה שעושה עוולה, בוקר טוב, וחומץ. כן? אז אנחנו רואים, חומץ זה עושה רע. כן? חומץ זה עושה רע, ובלשון פועל, כן? חומץ, שומר, יושב, כן? וחומץ. אז אם כן, אנחנו רואים אני לא יודע, זה כבר הסברים עמוקים יותר, כן, של... וכידוע שהיצר הרע הוא אומן במלאכתו. דבא לחוד אחד ואחד לפי ערכו ומהותו, וכמה ימי פיתויים והסתות. כן, יצר הרע הוא לא פרייר. ויצרור הוא אומן במלאכתם. אם זה לא היה השיטה שלנו, אז היה כיף להסתכל עליו. ככה כתוב שיש שלושה דברים שלא שבעתם העין, ואחד מהם זה אומן במלאכתו. זוכר שהיינו ילדים, אז היינו, היה מגיע משחיז סכינים, או סנדלר כזה מגיע עם הגלה, כל הילדים עומדים מסתכל, או מוכר סאברס, ערבי שהיה מה למוד, להסתכל, איך הוא תופס את זה, תובל את זה בקרח. מה זה, זה כל דבר כזה לשבת ולהסתכל. עכשיו תחשוב, יצרורי, אומן במלאכתו, ספציאליסט, הוא מומחה, להסתכל. לבוא להסתכל על צרות של אחרים, זה לא, זה, בוא, של, של, של גויים רשעים אנטישמים, כן? זה... לראות איך הוא נכנס לו בכל דבר. הוא בא דרך המיילס שלו גור. בכלל, הוא לא דרך חסרונות, הוא הגיע דרך נקודות המעלה, דרך ככה, בין הקסקסים, היצר הרע נכנס. וכן, כידוע שיצר הרע הוא אומן במלאכתו.
דבא לכל אחד ואחד לפי ערכו ומהותו. אין לו קונפקציה. כן, זה לא, תן לי מכנסיים מספר 46. אני מודד עליך את המכנסיים. אני עם בנייה אישית, לפי... הכל, לפי ערכו ומהותו. בכמה ענייני פיתויים והסתות שמסיתו ומפתהו עד שנעשה אצלו לבעל דעה. אין, אתם זוכרים שאנחנו למדנו במיימר הראשון, למדנו שם שאומר שהיום אומר לו כך, מחר אומר לו כך, היום אומר לו ככה, ככה, כן, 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 כמו שאתה עושה זה בדיוק הדרך, תמשיך, תנצח את יצר הרע. אתה חייב לנצח אותו, כן, כמו שאתה, תניח תפילין. אחרי זה הוא הופך להיות, היום אומר לו כך, מחר אומר לו כך. עד שהוא נהיה, עד אביד זורז, זה עובר הרבה כחות, כן, הרבה כחים. וזאת אומרת שהוא נכה, עד שנעשה בל די, וזה לאט לאט, הוא הופך להיות, בסוף, כשזה מגיע לזה, בסוף אני שואל, איפה השינדלת הזה? אפשר לשאול אותי, אפשר, שאתה רוצה לשאול איצת מישהו, הוא כבר מבריז לך, לא נמצא בשטח, כן, אתה, הוא הופך להיות, אתה, עליו, אתה, איתו אתה מדבר רק. כמה פעמים, עד שבאים, נעשה אצלו לבעל דעה. ועיקר עניין החמץ, הוא הגבהה והתנסות, הנה יריב. לא, הנה יריב פה, הנה מה שאמרת. ועיקר עניין החמץ, הוא ההגבהה וההתנסות להיות מציאות יש. זאת אומרת, והיינו, זה כל עיקר עניינו של נפש הבא מסווי צרור, אלא לעשות את האדם למציאות יש ודבר. תעשה, רק תרגיש. תרגיש, כל מה תרגיש. כל תרגיש, זה, הנחתי תפילין, למדתי, התפללתי חיטס, התפללתי רמב״ם, להרגיש את עצמו. מצד הלהרגיש את עצמו, סתם ככה, אני רוצה להעיר, זה לא, זה לא ממש גייבה. זה עצם זה המורגשות. גם להיות, אם אני אגיד במילים מודרניות, להיות ברגשי נחיתות, זה גם יש. כי במה, אני עסוק כל הזמן בעצמי, אז אני נמצא, אני לא נמצא, אני שווה, אני לא שווה, אז זה גם כן, זה סוג של, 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 של מורגשות כל הזמן. Okay. מה כן? לחיות כמו חתולים, הם לא מרגישים שום דבר. לא. בסדר, מה? הוא מקדם את הרע, מה? הם לא נעלבים. מה, אתה ראית פעם חתול? חתול בא אליך, אתה עושה על האש, הוא בא מפה, זורק עליו זה, משליך, קיסטה, אני שונא אותך ואת כל החתולים, ואת אבות אבותיך, כן? אתה אוכלומט, אתה אין לך שום משמעות בשבילו, הוא לא צריך שאתה תתן לו לייק בפייסבוק שלו בשביל שידע שהוא חתול. הוא חתול איתך או בלעדיך? אתה מקור אוכל ותו לא. הוא לא נעלב בכלל, אין לו. זה מה, כל החתולים מהמיקי מאוסים זה יצורים לא אמיתיים. זה לא משמעותי בכלל. עושים שם על... כן, להעניש אותם, הם נעלבים, הם נפגעים. הוא כואב לו, אז בסדר. וואלה, אני אומר לך, אנחנו יכולים להסתבך פה עם הזה, אתה יודע, עם הרבה אגודות. אתמול ירדתי לראש פינה לקנות, נכנסתי לזה חנות לקנות, וזה אומר, זה גברת סקנה כזאת ככה, בלי כינויים, אבל אשכנזיה, וזהו, עוזרת לי משהו וזה, ואומר לי, חג שמח, רק תעזבו אותו את ביבי. תעזבו אותו את ביבי, הוא בוגד. אני בקושי התפקתי לשאול אותה למה. עדיין לא שופשן?
איך לא עשיתי את זה? סיפרת לך פעם מה היה לי עם שמואל אייזיק פופק? אני הייתי ב-770, לפני החתונה שלי, היה שם דחיפות שם בגננן, במגנט שם, אני לא יודע, אני הייתי לו, תבוא אליי בליל שבת לאכול, לאכול בליל שבת זה בן אדם, תגיד לי, מה? באת בשביל זה, מה? בשביל לאכול אוף עם אננס? בקיצור, מה? כן, ודאי, ודאי. טוב, בבוקר, זה היה ביום שישי בבוקר, למוחרת, היה שבס מבורכים, אני פוגש אותו עוד פעם, אומר לי, איפה אתה? למה ראית? חיכינו לך את תבוא. אמרתי, תראה, מה נגיד לך, לא נעים להגיד לך, אתה, אני שאל אותך איך קוראים, אמרת לי פופה, כן, אמרת, איפה בפרזידנט, איפה שאני הלכתי, את פרזידנט, מקינגסטון, עד, יש שם בתים, בית גבוה, בתים גבוהים שם, הלכתי עד לשם, ושאלתי את כולם, איפה גר פופק, ואף אחד לא ידע. מה, אתה יודע מה, אני ב-11, אני גמרתי לחפש אותך, ויצאתי בלי זה, יצאתי בלי לאכול. אמר, לא יכול להיות, לא יכול להיות. בקיצור, אין תשובה טובה כמו שקר. שקר זה התשובה הכי טובה. טוב. כן, אומר הרב, היי, הוא לא הגיע, 6:15. זהו, גמרנו. מה דוחים, הוא אמר, אם כשאומרים שלא יבוא, מבטיחים ומקיימים, נו, אז הרב שאמר שהוא יבוא, נו, אז מה, ודאי, כל שכן וקל וחיים, אז שיקיים. טוב, בואו נראה. אני למדתי את המים הרבה פעם, אני רואה. לא, בסדר. איפה אנחנו? ועיקר עניין החמץ או הגבלה, והיינו. וזה כל עיקר עניינו שלהם, לעשות את אדם למציאות יש ודבר. חיפך האמת. וכל עניין העבודה שצריך להיות ביטול היש והמציאות. טוב, זהו, עד לפה, תן לי את הרב זלמנוב. בואו נתחיל פה, והיינו לכל עיקר הנפש הבאמית. חשבתי שאני אספיק יותר. אני רואה פה, שיש לי פה סימון. זאת אומרת, ממתי זה, הסימון הזה? ממתי? סימון של... אורי, אתה היה אתמול, אותו הוא היה. לא. אני אראה לקחת של אורי. לא, לא, זה הוא, אני עושה, אני אראה. טוב, תודה רבה לכולם, יום טוב ונפלא ונעים, קוטי תישאר על הקו רגע. הוא הלך בלב אחי, זה של הרב רייץ, כן? לא, לא. בסדר, איתמר להתראות. קוטי. נעצור את ההקלטה. הקלטה בסדר, נו. הנה, עצרתי את הקלטה. Are you sure?